ברוכים הבאים לאופן, והפעם אופניים עירוניים. ההבדל הכי משמעותי זה התנוחת רכיבה. באופניים עירוניות התנוחת רכיבה היא יותר זקופה, אנחנו פחות רכונים על הכידון, ולעיר זה יותר סבבה, כי אנחנו יכולים לרכב ולעשות ווינדו שופינג לדוגמה, וסתם ליהנות מהרכיבה. באופניים עירוניות ברוב המקרים יהיה לנו כיסא רחב יותר, מה שתקל לנו על העצמות של הישבן. יהיה לנו בולם זעזועים בתוך עמוד כיסא, מה שישכך את הזעזועים ויעשה נסיעה קצת יותר רכה ונעימה, והכידון יהיה גבוה מהכיסא. כתוצאה מכך הישיבה תהיה ישיבה זקופה. עוד הבדל, הגלגלים, הצמיגים יותר נכון, יהיו צמיגים חלקים, מה שייתן לנו נסיעה חלקה ונעימה ושקטה יותר ופחות מאמץ, וכנגזרת מזה הצמיגים גם יחזיקו יותר מעמד. חשוב לדעת, גם אם אתם קונים אופניים הרים והמטרה היא לנסוע בשטח, תחליפו צמיגים, תהיה לכם נסיעה יותר רכה, יותר שקטה ויותר נעימה. עוד טיפים תמיד תוכלו לקבל באופן, בבן יהודה 197, או כנסו לאתר own-fan.co.il, תוכלו לראות שם עוד סרטונים ולחוות את החוויה גם דרך המסך.